שלום לכם, ותודה שחזרתם אליי. היום אנחנו נתחיל ללמוד על מטריצות מיוחדות, אבל לפני זה נראה הקדמה קטנה למה הנושא הזה כל כך חשוב. בואו נתחיל. כשאנחנו אומרים מטריצות מיוחדות, למה אנחנו מתכוונים? אנחנו מתכוונים או למטריצות בודדות, שהן מיוחדות וחשובות לנו, או לקבוצה של מטריצות מיוחדות שהן חשובות לנו. נשמע לכם מוכר? אותו דבר אנחנו עושים במספרים. יש קבוצות של מספרים מיוחדות, ויש מספרים מודדים שהם מיוחדים. בואו נראה כמה דוגמאות. המספרים הטבעיים משמשים למניה, סגורים לחיבור בכפל, היו המספרים הראשונים בשימוש האדם, זה סיבה למה המספרים כל כך חשובים ומשתמשים בהם הרבה, אפילו יש לנו טעות, אין את האות N שמסמנת אותם. יש לנו גם למשל מספרים רציונליים, 아, המספרים הניתנים לכתיבה כמנה של שני שלמים. הפיתגוראים בכלל חשבו שכל מספר אפשר לכתוב כמנה של שני שלמים. מאוד מהר הם גילו שזה לא עובד. יש לנו מספרים ראשוניים, אלה גם מספרים מאוד חשובים. קבוצה של מספרים מאוד חשובים, יש אפילו אינסוף כאלה. יש להם רק שני מחלקים שונים. כל מספר טבעי אפשר לפרק אותו למכפלה יחידה. של מספרים ראשוניים. מאוד מעניין, זה נקרא המשפט היסודי של האריתמטיקה. יש אינסוף מספרים כאלה, אבל אין לנו נוסחה שמייצרת לנו את כולם. מעניין. יש גם מספרים בודדים שהם מיוחדים. למשל, המספר 1. הוא אדיש לכפל. כל מספר טבעי הוא סכום של, של המספר 1. המספר 0 גם מיוחד. הוא אדיש לחיבור. הוא במספר היחידי שאין לו הופכי, ולכן אסור לחלק בו. הוא מאפס כל דבר שכופלים בו. הרבה תכונות מיוחדות יש להם. גם המספר 2 הוא מיוחד. הוא המספר הראשוני הראשון. הוא גם הראשוני היחידי שהוא זוגי. כל הראשונים האחרים כולם מזוגים. כל מספר טבעי הוא מהצורה 2 בחזקת K כפול Q, כש-Q הוא אי זוגי. גם תכונה מאוד מעניינת עם המספר 2. זה מספר האיברים הכי קטן שיש בשדה. לא כולנו למדנו על שדות סופיים, אבל מי שהתעסק עם שדות סופיים ראה ש-2 זה המספר הכי קטן שאפשר בשביל לקבל שדה סופי. חבר'ה, אם לא ניזהר, נגלה שכל המספרים הם מיוחדים. נכון, גם אתה באמת מיוחד, כולנו פה מיוחדים. אז גם במטריצות יש מטריצות מיוחדות. אז אנחנו בסרטונים הקרובים נלמד להכיר כל מיני מטריצות מיוחדות. יש מטריצות מסוימות שהן מיוחדות, ויש קבוצות של מטריצות מיוחדות. לכל קבוצה יש תכונות מאוד מאוד חשובות, שבגללן אנחנו מתעסקים עם המטריצות האלה. לא סתם הגדירו קבוצה ואמרו, הנה קבוצה של מטריצות מיוחדות. יש סיבות להכל. בקורס הזה אנחנו נלמד להכיר חלק מהקבוצות האלה, לא את כולן ולא את כל הסיבות שמייחדות את הקבוצות האלה, אבל כן נכיר הרבה תכונות של הקבוצות האלה. אנחנו נכיר 11 מטריצות מיוחדות, חלק בודדות וחלק קבוצות של מטריצות. בהמשך נלמד להכיר אפילו עוד כמה, פשוט עדיין עוד מוקדם לדבר עליהם ולכן אנחנו דוחים את זה לשלב קצת יותר מאוחר של הקורס. כמובן שיש עוד הרבה מאוד קבוצות של מטריצות מיוחדות, וידנו קצרה מלהראות לכם את כולם. אנחנו כאן נראה חלק, ונתחיל עם 11. זהו, עכשיו אנחנו נרוץ על ה-11 המטריצות המיוחדות והתכונות שמאפיינות אותן. אז ניפגש בשיעור הבא. תודה.